מנהלים, עניינים לא. אני מה אני מבין, אני ניירת, אבל מי מבין לך את הכלים? יש להם את הכלים. אתה שיפור את המוגרים. אבי, למה שיפור? הוא לא רואה בעיניים. הוא לא רואה בעיניים. הוא נותן גז למטה, ואתה רואה של ענן אבק. אתה שרצות על הפעם הקודם. אתה רואה, יש לי שני מנהלה, אני עליתי... גז עם ימין. אז הוא אומר, עלינו את זה, עשינו ככה, עלינו את מעלה השוד. אז אני אומר, תגיד, איך היה מעלה השוד? הוא אומר, היה קצת אקשן, ואז תתעלם גבי ואומר, לא ידעתי של גבי, איך קוראים אקשן? לא, חבר'ה, תודה. תודה טובה. תודה רבה.